שלום לכם. עשיתי לי כאן סליחה. עשיתי לכם פה פנים חדשות, כמעט בלי קמטים. צעירה מחדש. כמעט לא ישנתי בלילה. נחמד פה. וכן, סלון שלי בבין. שיפרדו. אז תכף אני מחכה לקבוצת שיחה שלנו, ואז אני אחבא את זה פה, רק רציתי סתם להגיד שלום, ולראות הפנים שאני לא מאמינה, שאפשר להיות כל כך יפה רק בגלל שסידרתי כאן משהו על הזום. כן, עשיתי צעירה ויפה. איזה חולצה יפה יש לי היום. כי המיסים, בחורה יפה. כן. אז זהו. ברקע אתם שומעים את הזום של שז, ואני כבר יצאתי משם בערך, ואני אסגור את זה כבר. אני צריכה להגיד לכולם שהגעתי. ביטים החמודה שלי, זה לא אני חיברתי את הטקסט, קיבלתי אותו. אז מה ניתן לי להגיד עוד? קצת בהזדמנות אחרת. אוקיי, אני אפסיק כאן את השיחה הזאת, לפחות אני אעשה סטאפ.